שנה טובה לכל יודעי הכדורסל, יהיה כדורסל מעניין, מרתק, ליגת על, ליגת ווינר, ליגה לאומית, נשים, בואו תראו אותנו, תהנו. הטוטו מברך אתכם לרגל העונה החדשה, ומאחל שתהיה שנה ברוכה בהישגים, בעניין, במתח ובהתרגשות. שנה טובה לכל יודעי הכדורסל, והשנה בייחוד ליודעי הפועל ירושלים. מקווים לראות אתכם במגרשים ממלאים, גם במשחקי בית, גם במשחקי חוץ, ושיהיה אחלה עונה של כדורסל, עונה ספורטיבית, עונה של כיף, עונה של הרבה הנאה לנו ולכם. שנה טובה לכל יודעי הכדורסל, אני מזמין אתכם לבוא וליהנות מהמשחקים שיהיו השנה, אצלנו אני בטוח שיהיה חם. שנה טובה לכל אוהדי הכדורסל ובני משפחותיהם ובכלל לכל בית ישראל, שתהיה לנו שנה מוצלחת, רגועה ובטוחה. לכל אוהדי הכדורסל, לפני שאתם באים אני רוצה לאחל לכם שנה טובה, מוצלחת, טהורה, נקייה של עשייה ושמחה והרבה התלהבות, ורק רוח טובה שתהיה במגרשים, ואנחנו מחכים לכם במיוחד בגלבוע. שנה טובה לכולם, ואנחנו מזמינים את כולם לבוא למגרשים ומקווים שיהיה שנה גם הוגנת וגם ספורטיבית, וגם שהרמה תהיה, בתחילת העונה זה יהיה קצת קשה, אבל לאט לאט תהיה יותר ויותר טובה. שנה טובה לכולם, תבואו, תהנו, אנחנו מחכים לכם, אנחנו נהיה שם, תבואו גם אתם. נתחיל בלאחל שנה טובה לכולם, בריאות, עושר, אני מקווה שתהיה שנה אדומה, מקווה לראות הרבה אוהדים במגרשים, גם משחקים שלנו, גם משחקים אחרים, והכי חשוב שנהנה מהספורט, שנחייך, שנהיה הוגנים, בלי אלימות, ושיהיה לכולם כיף. אז שנה טובה. Happy New Year to all the Israeli basketball fans. לכל אוהדי הכדורסל, במיוחד אוהדי הפועל חולון, שתהיה לכולנו שנה טובה, עונה טובה, מעניינת, מוצלחת, שנה טובה. שנה טובה לכל האוהדים של הפועל ירושלים וכל אוהדי הכדורסל, שתהיה שנה מוצלחת לכולנו, תבואו בהמוניכם. שנה טובה לכל בית ישראל ולכל אוהבי הכדורסל, ומקווים לראות אתכם בהמוניכם במגרשים השנה. באמת שתהיה שנת כדורסל טובה, שתהיה שנה, איך אומרים, נקייה מאלימות, שנה ספורטיבית, שלקהל יהיה כיף לבוא למגרשים, שנראה גם כדורסל יותר טוב מה שראינו בשנים האחרונות, שנראה הרבה חבר'ה צעירים משתלבים בליגת העל, והצלחה להפועל תל אביב. שנה טובה ושנה ספורטיבית וכיף וקהל ואש, אבל הכל במסגרת הספורט, שנה טובה לכולם. שנה טובה, ספורטיבית, עם הרבה כדורסל והישגים לנבחרת ישראל. שיהיה לנו שנה טובה, שקטה, עם כל האיומים סביבנו, ובכדורסל שתהיה לנו עונה טובה, מוצלחת, עם הרבה משחקים טובים, ושיהיה לנו רק טוב שנהיה בריאים.